אני בא לפה הרבה. יום שישי. חמישי. קניות. ג'ינס וזרה. פלייזר. קולנוע לב. פעמיים בחודש לפחות. וואלה, לא עידן! ימי ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי ושישי. קיצור, מאז החברה החדשה הרבה. מצעים מקיטן. פולנבר. עשיתי פאסה, מאוד יש. טופ שופ. עשיתי קעקוע. בחורף. חורף. אביב. קיץ. זה לא קניון. זה משהו אחר.